אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, על ידי מקווה, המקווה מושיע את האדם מכל הצרות. הוא מתאר מכל הטומאות ומכל החטאים, כי מקווה ממשיך דעת וחסד עליון מאוד. רבנו מתגלה לנו פה סוד גדול מאוד. אדם שנכנס למקווה, זה לא סתם רחיצה ולא עכשיו איזה, הלכנו לבריכה. מקווה שהיא מתוקנת על פי ההלכה, יש בזה אור רוחני מאוד מאוד גדול שהטבילה במקווה ממשיכה לאדם. ועצם הטבילה היא מתארת את האדם. במשך היום, במשך הלילה, עובר על כל אחד ואחד מה שעובר. מחשבות לא טובות, רצונות לא טובים, לפעמים האדם מדבר שלא כראוי, בכל מיני בחינות, ואז נדבק באדם דברים לא טובים, דברים נפשיים, רוחניים, לא טובים. שאדם נכנס למקווה ומתאר את עצמו מכל זה. ועל ידי זה אדם ניצל מצרות ואיסורים גדולים. מדוע? כי הדברים הלא טובים שנדבקים בתוכנו, הם מושכים עלינו את הצרות. זה צריך לדעת. אדם כועס, אדם חושב מחשבה לא טובה, אדם מקפיד, זה ממשיך על האדם אחר כך צרות ואיסורים. אדם נכנס למקווה, יוצא בריאה חדשה. כל תפילה במקווה עושה אותנו חדשים, וזה מה שרבנו אומר, שממשיך חסד, אור של חסד עליון מאוד, מבחינת האור הגנוז, נמשך על האדם בכל תפילה במקווה.